זה עתה נחתנו ביעדנו. למען ביטחונכם וביטחון הסובבים אתכם, אינכם מתבקשים להישאר ישובים עד לעצירתו המוחלטת של המטוס, כיבוי מנועיו וחיבוי השלטים המורים על הידוק החגורות. זכרו לקחת עמכם את כל חפציכם האישיים, ועל כן אנו ממליצים, בדקו את כיס מושבכם בשנית. אנא פיתחו את התאים שמעל ראשיכם בזהירות כדי למנוע נפילת חפצים. אינכם מתבקשים להימנע מעישון עד יציאתכם את בית הנתיבות. נוסעים אשר מסרו עגלת תינוקות עם עלייתם מתבקשים להמתין מספר דקות במושבם על מנת לאפשר לצוות הקרקע להביאה. נוסעים הזקוקים לעזרה בירידתם מהמטוס מתבקשים אף הם להמתין במושבם. אורחים יקרים, אנו מבקשים להודות לכם על שבחרתם לטוס עמנו היום. שמחנו מאוד להעניק לכם שירות מהלב ולארח אתכם בטיסתנו זו. אנו תקווה כי תשובו לבחור בנו גם בנסיעתכם הבאה. תודה, שלום ולהתראות. Dear guests, welcome. We have just landed at our destination. For your safety and the safety of those around you, please remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs have been turned off. Please remember to take all your personal items with you. May we recommend you check the seat pocket in front of you again. Please be sure to open the bins slowly and with caution. Coming out. Please refrain from smoking until you leave the terminal. Passengers who handed over baby strollers upon embarkation are requested to remain in their seats while the ground crew offload them. Passengers who need assistance in disembarking from the plane are also requested to remain in their seats. Dear guests, we would like to thank you for choosing to fly with us today. It has been our pleasure to serve you and host you on this flight. We hope you will again choose Israel for your next flight. Thank you and shalom.